בני נוער הופכים לעצמאים ומוצאים רישיון נהיגה, הוא רגע של הקלה להורים רבים, אבל גם של טרחה חדשה ודאגה, חובת ליווי של חצי שנה. ניסוי חדש שבוצע כאן בישראל עשוי לאפשר בעתיד להורים ללוות את ילדיהם שברכב מרחוק, אפילו מהבית. התוצאות בכתבה של נועם גולדברג. כל הורה לנער או נערה שבדיוק הוציאו רישיון נהיגה מכיר את זה. שעות הליווי המתישות לצידם של הנהג או הנהגת הצעירים במשך 6 חודשים עשויות לגרום להרבה כאב ראש. בהתחלה תקופת הליווי לא פשוטה, כי יושבים ליד נהג שבעצם אנחנו לא יכולים יותר מדי לשלוט על הרכב, אז תעצור ותעט, ובהתחלה זה קצת קשה, צריך לדעת לסמוך עליי כמלווה, ואני צריכה לדעת לסמוך עליו. ואמא זרמה איתך או שהיא תמצבנת? יש ויש. תלוי מתי. תלוי. ניסוי חדש של משרד המדע והטכנולוגיה ואוניברסיטת אריאל מנסה למצוא פתרון לבעיה. טכנולוגיה חדשה שתאפשר להורה ללוות את הבן או הבת מהספה בבית. איתן, אתה שומע אותנו? כן. מאחורי ההגה, איתן, בן 17, עד לא מזמן נהג צעיר בעצמו שנדרש לנהוג רק עם מלווה, ובחדר הבקרה, רחלי, אמא שלו. אז כרגע אתם תבצעו את הליווי המרוחק. את תשבי פה במעבדה, זה ידמח בעצם שאת יכולה להיות במשרד או בבית, בכל מקום שהוא לא ברכב. את תראי את הנסיעה מהמצלמות של הרכב, וגם יש לך את המד מהירות פה למטה באמצע. אתם יכולים לשמוע אחד את השני ולתקשר אחד עם השני, וממש תתנהגי ותלווי אותו כמו בנסיעה רגילה שאת נמצאת לידו. המטרה של הניסוי היא לבדוק האם שיטת ליווי אחרת, אנחנו קוראים לזה ליווי בזום, היא אפקטיבית באותה מידה כמו שיטת הליווי הרגילה. נסיעה טובה איתן. תודה. עושה רושם שהוא בסדר בינתיים. איתן, שים לב לבמפרים. אני רואה שיש במפר מולי, אני לא אשכח אותו. המכונית שבה נוהג איתן רושתה במצלמות מיוחדות ובאיכון GPS כדי לדמות באופן המדויק ביותר את הנסיעה מנקודת מבטו של הנהג. להיער מהאיש הזה. ראיתי. איתן, כל הכבוד. האמת שזה נותן איזשהו ביטחון שאנחנו איתם בכל זאת בזמן אמת. כשהנהג הצעיר רוצה לנסוע לעיר אחרת, ההורה צריך להתלוות אליו, לחכות שם. מה שאנחנו בעצם מאפשרים להורים זאת גמישות הרבה יותר גדולה לעומת המצב שקיים היום. לאט. איך אתה מסכם עד כה את הנסיעה? בסדר, קצת הערות שלא צריך. אתה אומר, אמא פה הגזימה, היא דווקא לא העירה הרבה. אבל מה שכן, גם לא נכון. אז האם הפתרון הזה יחליף את המלווה האנושי, או שההורים הישראלים יעדיפו דווקא להמשיך ולשבת צמוד לבן או לבת שלהם? החוויה מצוינת, כי בסופו של דבר היא נותנת לנו כהורים עוד איזשהו כלי שבא ואומר, הנה, אתם מלווים אותו, אתם שם, זה נותן הזדמנות לתת את המפתח ולהגיד, אני עדיין שם איתו.